רבנו אומר, עיקר עבודת התפילה זה שאדם זוכה להתפלל במתינות ולקשר את המחשבה עם הדיבור. פירוש הדבר שאדם חושב על מה שהוא אומר ולא מוציא את המילים מהפה בלי מחשבה, שזה אחד העבודות והניסיונות הגדולים שלנו בתפילה. אבל אומר רבנו, וחשוב מאוד שאדם יודה לקדוש ברוך הוא על הטובות שהוא עושה איתו. על ידי שאדם מודה לקדוש ברוך הוא על הטובות שהוא עושה איתו, על ידי זה זוכים לתיקון גדול מאוד בתיקון הנפש והאמונה. והקדוש ברוך הוא אומר, על זה אתה מודה לי, עכשיו אני אראה לך על מה אתה יכול להודות לי, ומרבה את הטובות. והיסוד הנוסף בתפילה זה שאדם מבקש לזכות למידות טובות וליראת שמיים. כי עיקר העבודה והתיקון שלנו בעולם זה לזכות למידות טובות ויראת שמיים. על כן התפילה צריכה להיות בשלוש יסודות אלה: לחשוב על מה שאנחנו אומרים, להודות לקדוש ברוך הוא, ולבקש על מידות טובות ויראת שמיים. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.